השנה במוזיקה, תבשין אין ואו. מה אתם מדברים? ישראלים זה בסה עם סלסולים. על כביש החוף, כמו בשיער שיקל קטן אוף, חבר'ה מאחורה מדברים בלי סוף, יהיה יהיה יהיה, הכל יהיה טוב, יהיה יהיה יהיה, על כביש החוף. היחידנו בחיית תביני, יש עליי דיבור שאת לא תאמיני, כל מה שאומרים עלייך לא מעניין, אני קורא לך כבר ביד עונה לי כן. סטטיק ובן אל תבורי. סטטיק ובנאל תבורי, אנשי השנה במוזיקה, תפשין, עין, וו, כפיים, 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 תחמיקם, גם מעצמכם, נכון? יש. מס... אני מוכר לך כפיים. תמחח לך לא. גם כף אחת או שתיים. אז כנראה שהישראלים בהחלט אוהבים בס עם סלסולים, ואת סטטיק ובנאל תבורי, שכאן איתנו באולפן. טוב, אתם לא באמת מופתעים, כאילו, אמרו לכם להישאר, ואתם לא, לא שיתפתם אותי בזה שאתם... אבל לא ידענו במה מדובר. אז אתם אנשי השנה במוזיקה. איך, מה דעתכם על זה? וואו. מדהים. כן? זה נראה לי התואר שהכי מטורף לקבל. גם זה וגם פריצת השנה, אז יש לנו, אתם קולטים עוד תעודות, עוד מגנים, עוד מקום. המדפסת עובדת ועובדת. מה זה המדפסת? והמסגר שעבד בשביל זה, תראו מה זה. אני רק רוצה להגיד לכם שלפני כמה שנים שהייתי חיילת, אז רן דנקר ואילי בוטנר זה גם זכו בתואר הזה, והם נתנו לי אחד, שעד היום אצלי. זה לא יקרה. אופס, עכשיו גיליתי. זה לא יקרה, אם את חוקרת. מה, תקדישו לי איזה אחד, תשאירו לי איזה אחד. אם נקדיש את מישהו, נקדיש את ג'ורדי, שגם הוא מגיע לו להיות חושם שם. נכון, ג'ורדי זה הצלע השלישי. תגידו, אגב, כאילו, נגיד, חשבתם פעם, הנה, אני אתן לכם את זה, נעשה עם זה תמונה. חשבתם אולי פעם לצרף איזה, נגיד, בחורה להרכב, כאילו, תודים. נגיד, זה ממש קטע, אם נגיד, תצרף בחורה שהיא במקרה גם שדרנית רדיו, זה קטע. האמת שאני אמרתי לג'ורדי לגדל שיער. אני אתן לך את הטלפון של גגה בוקינג, את יכולה לדבר איתם? לא, נצרף אותי ככה מדי פעם להופעות, כי זה כאילו החלום שלי. אחי, אפשר לצרף ברבי, לעלות בברבי. אני בעד. האמת שאת יכולה להחליף אותי כשאני חולה. כן? כן. זה אפשרי? אני מסכים. וואו, זה יהיה מדהים. אבל את צריכה לעשות כמוהו. מה, טוניקות אני שמה כל הזמן. לא, את צריכה להתלבש מוזר. נו, אבל אני מתלבשת מוזר גם ככה, זה מושלם. אני כוח ש... אבל זה לא מוזר. סליחה, סטטיק הוא... שרוצה להחליף אותי עם טוניקות. הוא פשן אייקון. סטטיק ובנאל תבורי, מה תאכלו לשנה החדשה לעצמכם? וואו. אני יכול לאחל משהו קטן? לחלמי. קטן אבל גדול. האמת שאני רוצה לאחל לנו, לכם ולכל המאזינים בכלל, לכל עם ישראל, כל מי שחי, בריאות. אני חושב שבריאות זה א' ב'. אני גם חושב. משם כל השאר זה בונוס. אני מאחל לנו שנה, קודם כל, של עשייה, של שלום, בעזרת השם. והכי חשוב שתהיה טובה מקודמתה, מכל קודמותיה. יפה. ושיהיה בה בס עם סלסולים. או אפילו דברים חדשים יותר. וואו, אנחנו כבר מחכים לזה. סטטיק ובנאל תבורי, אנשי השנה במוזיקה. בא לי שתישארו כאילו עוד מלא, כאילו, מה זה כיפי שאתם כאן באולפן? אבל אתם מה זה יפה, נראה, אתם רוצים ללכת לישון כבר. מה פתאום? בטח שכן. מה פתאום? ונדבר על הקטע עם האחיו את סטטיק מדי פעם בהזדמנות. סטטיק ובנאל תבורי, שתהיה שנה מדהימה. תודה רבה. תעשו לנו מלא שירים שעשו לנו שמח. כי אנחנו ממש נהנים מהשירים שלכם. תודה רבה לכם.